ליד סיבוב נתניה עמדה לנערה, לטרמפ ידה הושיטה ומכונית עצרה. לתא שלה נהג, עלתה בלי היסוסים, על אצבעו הבחינה היא טבעת נישואים. אך לא עברה שעה קלה, הוא בידה נגע, וגם לחש לה דבר מה שבכבודה פגע. אמי הייתה גברת לפני שנפטרה, אולי לך אחות יש, זועקת לעזרה. אם טרמפ ממך ביקשתי, זה לא אומר הרבה, לו רק אחי היה עוד חי, זה לא היה קורה. דמעה של תום וטוהר, גם לב ברזל תמיס, ביקש סליחה ממנה, אמר, excuse me miss, I came from New York City to search my sister here. Her name is Hannah Applebaum, you look just like her dear. והיא אמרה לו, זו אני, והוא אמר, חנה, ואך פגש את אחותו אחרי 20 שנה, חנה, משה! זה היה תשדיר שירות מטעם המועצה לבטיחות בדרכים. בל יסיח הנוף דעתך מן הדרך,